זאת עונת קינמת הצמחים. אני חושבת שאשונה את שם המקום למרכז נשארת המון המון זמן לבדי במקום הזה. או, אני מתה על טיפי קנו. בטח שרוצה. או, <laughs> oh. סליחה. שאלה, אני מפספסת משהו? כאילו, אלה סתם שיחים, נכון? או, oh, טוב, הבנתי את הנקודה. <laughs> כן, כן, בטח, בטח. <laughs> לא מסריחה. <laughs> ומה אני יכולה לעשות?